כאן יוצאות, כאן עפות, מחייכות, נוצצות, שהקשתות אותנו כאן עודפות. חברות חזקות, כאן ביחד שרות, בחיוך אתכם אנחנו עודפות. כשהמוזיקה מתגברת, אתם אמרים, דבר אותנו לא יחזור. אנחנו ווינקס הומור, נהיה כולנו יחד. אנחנו ווינקס הומור, שומרות על השטח, שומרות על חברינו, לכן כוחנו רק יגדל לנצח. אנחנו ווינקס הומור. אחרי שנפגשו עם סלינה, חברת הילדות של בלום, בנות ווינקס יצאו לחפש בחממה הגדולה בתקווה למצוא עוד רמזים על אלדורה. אבל החיפוש שלהן התקצר כשסלינה הטילה כישוף על הצמחים והפכה אותם למפלצות. אחרי ניסיון כושל להציל את פלורה, בלום עזבה את אלפיה כדי לנסות למצוא שוב את האמון שלה בעצמה. בעצם לשלוט בקולג' המגדל המעונן של המחשפות. כן, יש לי כישורי הנהגה טובים ובולטים. אז מה הכישוף הכי מרושע שאת מכירה? אני יכולה להפוך כל אחד בסביבה למפלצת. תראי לנו. הנה עליה. אבל יסמין היא החברה הכי טובה שלי. למחשפות אין שום קשרי חברות. את פסולה. ביי ביי. להתראות. הבאה בתור. קוראים לי לזולי. אני בעצם פיה. זאת אומרת, אני הייתי פיה. מה שהתכוונתי להגיד זה ש... את ממש משעממת אותי. מה יש לך להציע לנו? תוציא את זה כבר. כלובים של שיער, ואני לא פוחדת להשתמש בהם על החברים שלי. מה זה הכל? כזה מוזר. הבאה בתור! אני... תעצרי! אחיות, את מי בדיוק היא מזכירה לכם? בלום! את פסולה. ואם כבר מדברים על בלום המסכנה, עכשיו בדיוק הזמן הכי מושלם לתפוס אותה. אני מסכימה. תגידי לחברות שלך לעזוב, את הופכת רשמית למנהלת של המגדל המעונן. אני מבטיחה לא לאכזב אתכן, נשבעת! לא צריך לדאוג, אני אשחרר את שתיכן! טוב, הכל נראה לי כמו שצריך להיות. רשימת נוכחות? יש. בדיקת החדרים? יש. מוזיקה קלאסית? כדאי שאלך לבדוק את זה. יופיע בפנייך רק אם תאמיני שתצליחי לעשות את זה. טוב מאוד, רוקסי. עוד 3 פעמים ותוכלי כבר לעבור לשלב 2. את מתקדמת ממש יפה. גברת גריזלדה, ברוכה הבאה לפתיחה הרשמית של אולם ההתעמלות שלי. היי! המומחים והפיות התחילו להתאמן עכשיו יחד? אני חושבת שזה לא כל כך הולם. טוב, כשבלום לא כאן, נשמח לכל הסחת דעת שרק אפשר. כן, טוב כל כך לראות אתכם כאן במצב רוח טוב יותר. אוקיי, תמשיכי, לילה. אוקיי, בנות, בואו נתחיל כבר. פסק זמן, אני חייבת הפסקה.
יודעת מה? אני חושבת ששיפור בסטייל שלנו ישפר גם את האימונים שלנו. סטלה, אנחנו כאן כדי להתרכז בדבר אחד בלבד. פיתוח כוח הסבל. אבל למה שלא נתאמן עם הכנפיים? זה יהיה הרבה יותר אמין ככה. טוב, ככה הרבה יותר טוב. נו, קדימה, בנות! הן קצת יותר מדי גדולות, סטלה. אבל הן מדהימות, נכון? ועכשיו צעד אחד ושניים, ואז שלושה וסיבוב להתמתח ולהתכווץ. זה היה רעיון טוב בתיאוריה. אני מבינה מה את אומרת לי. הכנפיים צריכות להיות קטנות יותר. סטלה, תפסיקי! הא? להפסיק מה? אם אנחנו רוצות לנצח את בנות טריקס, אנחנו צריכות להתקדם יותר. מספיק כבר עם השטויות. אלה לא שטויות. אני רק ניסיתי לעזור קצת, לילה. אני ממש מצטערת אם את חושבת שאני סתם עושה שטויות. הכל יהיה בסדר גמור. אנחנו כבר נדבר איתה. נו, קדימה, מוזה. סטלה, חכי לנו! בואו נחזור לחממה הגדולה של אלדורה ונמשיך לחפש שם רמזים. אל תעלבי, פלורה, אבל אני מעדיפה להמשיך להתאמן כאן. אז אני אהיה שם, אם תשני דעתך. או, לילה המסכנה! כשבלום לא כאן, מועדון ווינקס ממש לא אותו דבר. תתעודדי קצת, לוקט, הכל יהיה בסדר. אבל אני יכולה להרגיש שגם בלום עצובה. היא זקוקה לנו. ואני מתגעגעת אליה כל כך. פיקסיות, אני יוצאת עכשיו לגרדניה. אנחנו כולנו נצא. יופי של אולם, לילה. שמחה שאת אוהב את זה. היי, את יודעת מה יכול לעודד אותך קצת? להחליק ברולר בליידס. בואי נראה אם תצליחי לעבור אותי. או, זה אתגר כזה, מה? אתה בטוח שאתה רוצה? טוב, אז בואו נעשה את זה בדרך הנכונה. מגניב! זה באמת מרשים מאוד. אוקיי, בואו נעשה את זה. כולם למקומות? היכון? צא! להתראות, חבר'ה! וואו, את ממש טובה, לילה. אתה בעצמך לא גרוע כל כך, בחורצ'יק. לא, ברצינות. את באמת מדהימה בכל כך הרבה דברים. אוקיי, הגיע הזמן לרדת מכאן. בואו נעשה את זה. לילה, את ואני קופצים על הדבר הזה. את מוכנה? מוכנה. אחת, שתיים, מאחוריכם. שלוש, נקפוץ. אוקיי. תזמון ממש מושלם. וגם נחיתה מושלמת. תקשיבי, מתוקה שלי, אני עבדתי על קצת קסם בעצמי לגמרי. חכי רגע. טאדאם! איזה יופי, אבא. תודה, מותק. אז מה דעתך על בדיחה? לפעמים אנחנו פשוט צריכים להבין דברים לבד לגמרי. ואני בטוחה שתביני הכל, בלום. לעצור את בנות ווינקס, הן יוכלו למצוא את אלדורה. אני יודעת, אשרון, אבל אם אני רק... מותק, אנחנו בבית. התוכנית שלך לגרום לי בלום להיות לגמרי לבדה פעלה ממש כמו קסם. מזל טוב לך, סלינה. ועכשיו הגיע הזמן לשחרר את ההתקפה שלה. תראי לנו את בלום. או, בלום, מה
העצובה והמסכנה. היא חזרה הביתה לכדור הארץ. מתאים לה. כדור הארץ? טוב, אני מכירה בדיוק את הסיפור שצריך לספר. פעם אחת לפני שנים, כיסתה האפלה את כדור הארץ. זהו הסיפור על הילדים של הלילה. קובץ אגדות. ערפדים ורוחות רפאים. תשתלטו עכשיו על גרדניה ותחסלו לתמיד את בלום! תפסתי אותך, אחי. תפסתי אותך. כזה מגניב, סתכלו. אתם בטח הולכים עכשיו לנשב הגותי של גרדניה. מנה ראשונה עכשיו או נחגוג אחר כך? נחגוג אחר כך. אוקיי, ממש מסבלנות לחכות? לא יכולה את זה. לגמרי. צמחים, אני זקוקה לעזרה שלכם. אל תפחדו לדבר איתי עכשיו. או, שלום לך, פלורה. נעים להכיר אותו. נעים לראות אותך. נעים מאוד. אז מישהו מכם מכיר איזה סוג הפרח הזה? או איפה הוא גדל? אני אף פעם לא ראיתי אותו. זה יכול להיות פרח הנזיר שגדל לו בין הערים. למישהו יש רעיון? לא. לא, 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 אני לא יודע. לא, אין לי שום רעיון. פלורה, בואי אליי. אליי. תבחרי בי. כן, אתה שם מאחור. לפרח הזה קוראים לנוסיה. הוא נדיר ביותר והוא גדל רק במקום אחד בלבד. ואיפה המקום הזה בדיוק? במקום בכדור הארץ שקוראים לו גרדניה. גרדניה? למען האמת, היא תמיד דיברה על פרישה למקום שמוקף כולו בפרח שהיא הכי אוהבת בעולם. אז תגיד לי, אתה יודע בדיוק איפה בגרדניה הלנוסיה הזה צומח? לצערי הרב, לא, הפיה של הטבע. אין לי שום מושג. אין לי שום מושג בכלל. זה בסדר גמור. אני אמצא אותו. דוקטור! מישהי באה לבקר אותך. נו, קדימה, סטלה. יש לך משהו שאת רוצה להגיד לי, סטלה? כן. כן, למה את מתנהגת בבוסיות כזאת? אני חשבתי שאת רוצה להתנצל בפניי. אני? למה שאני ארצה להתנצל בפנייך? סטלה, את זוכרת על מה דיברנו קודם? כל מה שאני זוכרת זה שלילה לא התנהגה כלפי מיקס, כמו שצריך. יש לי חדשות נהדרות. נו, באמת. את הכרחת את כולנו לעצור בכל חמש שניות רק כדי שתוכלי לשחק בבגדים שלך. מי את חושבת שאת בכלל? אני צודקת לגמרי. בנות, בנות! מספיק עם זה! פלורה? הפרח של אלדורה צומח בעיר גרדניה. בגרדניה? אין מצב! כן, זה סימן שכולנו צריכות להיות שם עם בלום, לא חשוב מה יקרה! או, לא צריך לדאוג, קיקו. אנחנו נצא לראות את בלום ממש בקרוב. קיקו הוא לא היחיד כאן שמתגעגע לבלום. אני יודעת שאני לא עצמי, לילה, אבל אני ממש מצטערת על מה שקרה בינינו. תהיי מוכנה לסלוח לי? ברור שכן. גם אני מצטערת, סטלה. מה קרה פתאום לסלינה? הרי פעם היינו קרובות כל כך. יכולנו לשחק יחד במשך שעות ביער הפרחים. היי! רגע, זהו זה! יער הפרחים! זה הפרח של אלדורה! הפיה הסנדקית גרה ממש כאן בגרדניה! מה קורה כאן?
התחפשות שלנו לגמרי ינצחו, כן, כן! כולם נראים כאן כל כך מפחידים! התחפושת שלך ממש הורסת! איך את מצליחה לעוף בצורה כזאת? למה את מתכוונת בכלל? קלטתי את זה, את עדיין נשארת בדמות! נתראה בנשף הגותי! ביי! ביי! היה נחמד! אני לא יודעת מה בדיוק הקטע הגותי הזה, אבל מסיבה נשמעת לי כמו כיף גדול! אני מרגישה בנוכחות חזקה של אפלה! תסתכלו! בואו נעקוב אחריהם! רוקדת בקצב האש בוערת אתה מרגיש אותי זה לא ייגמר זה ימשיך זה ממש כיף גדול תראו את זה נמשיך לשיר הילדים של הלילה ועכשיו גם אתם בדיוק כמונו הילדים של הלילה אנחנו נתונים לפיקודכם כולנו יחד נשתלט על העיר הזאת ונחסל את האויבת שלנו בלום הם רוצים אחרי בלום אנחנו חייבות לעשות משהו לוקט, תעצרי אתם לא תעשו דבר כזה בכלל לוקט, היא ממש בסכנה. ווינקס קסום! בלומיקס! בלום, הפייה של אש הדרקון! יצורים כמוכם יהיו מושלמים לצבא שלנו. אין שום סיכוי! בלום, העיר שלך באמת מוזרה מאוד! פיקסיות, בואו אחריי! מהר יותר, אנחנו צריכות להסתלק מכאן. איך אתן בכלל הגעתן לגרדניה לנשף הגותי הזה? טוב, אנחנו רצינו לבוא הנה כדי לעודד אותך. ואז פגשנו חבורה של ילדים נואשים מאוד שהיו ממש צריכים הניקור. הם קוראים לעצמם הילדים של הלילה. אבל הם קיימים בכלל רק בסיפורים. קובץ האגדות. הנה הם באים! הם חזקים יותר מכפי שחשבתי. יואו!
שעדיין לא יצאנו כאן מכלל סכנה, לוקט? אבל אם ננצח את כל הערפדים האלה, לא כולם אמורים לחזור ולהיות מה שהיו קודם? תתעוררו כבר! אתה מצליח לשמוע אותי? למה הם לא מצליחים להתעורר? טוב, כי הם חזרו הנה! בנות, תגידו, אתן מרגישות את זה? זה יכול להיות רק דבר אחד. הפיקסיות שלנו נמצאות בסכנה. פיקסיות, אני מטפלת בזה. אנחנו חייבות להציל את גרדניה, אבל איך? כשהערפדים תוקפים את גרדניה, בלום והפיקסיות נמצאות בסכנה וזקוקות לעזרה. בלי לדעת מהסכנה, בנות טווינקס מגיעות לחפש את בלום, אבל כשהן נתקלות בערפדים, בנות טווינקס יצטרכו להתאחד פעם נוספת כדי להגן על גרדניה ולנצח את הילדים של הלילה.